אז אנחנו עכשיו בפרק השני של הסקטוניק. יאללה בלגן. יאללה בלגן, שזה פודקאסט על הסקטים וטוניק. סתם, פודקאסט על אלכוהול, על ברים, על מסעדות, כל הכיף שבעולם. כל מה שקשור לעולם הבר והאלכוהול. איתנו, מי שלא מכיר וחי במערה או על סלע, בן זאגר, המנכ"ל, המייסד, האוטוריטה, הפנים, המשרד פרסום של בן אנד טוניק. קודם כל ספר לנו על בן אנד טוניק. בן אנד טוניק קיים כבר משהו כמו 14 שנה, התחיל כברים לאירועים, ברים לחתונות, ועשינו מאות, אני לא רוצה להגיד אלפים, אני כבר לא יודעת להגיד את המספר, אבל מאות חתונות, מיליונים של חתונות ברחבי הארץ, ממטולה עד אילת, בעיקר אירועי שטח, אנחנו לא התעסקנו באירועים שמתחתנים באולמות אירועים, אך ורק באירועי חוץ, וזו ההתמחות העיקרית שיש לנו. יפה מאוד, שמעתם את זה פה. טוב, זהו, אנחנו הולכים לדבר על חתונות וכל המסביב. מזל טוב, אתה מציע ליעל, מזל טוב. כן, את לא יודעת את זה. את עכשיו יודעת על זה בפודקאסט שאת הולכת להתחתן. מזל טוב. טוב, אז בוא נפתח את הפיל שבחדר, ככה נדבר על כל מיני דברים שהכנתי. אז שאלה ראשונה זה כמה באמת צריך לעלות שירותי בר לחתונה? הרי כאילו, אחד הדברים שהכי שמים עליהם דגש זה אלכוהול, אז איך אני יודע אם קיבלתי מחיר טוב או שכאילו עקצו אותי? תראה, אני תמיד אומר, מחיר זה פקטור, לך אייפון זה דבר זול, ומבחינתי אייפון זה דבר יקר, אני קונה רק גלקסי או משהו שיומי, סיני, שעולה במקסימום 1,000 שקל. אז דבר ראשון, יקר זה, כל אחד יקר לו משהו אחר. אני תמיד אומר שככל שהעסק יותר מקצועי, סביר לי שהוא יותר יקר, יש לו הרבה יותר ניסיון, יש לו הרבה יותר ותק בתחום, יש לו הרבה יותר ידע בדברים שיכולים לקרות, אז סביר לי שהוא יהיה יקר. ספקים ובכללי לא סוגרים לפי מחיר, מחיר זה לא פקטור לסגירת ספקים, הרבה יותר חשוב לדעת שהספק בעצם יבצע את מה שאנחנו משלמים בשבילו. ומה בערך דווח מחירים הגיוני, או יותר נכון, מה משפיע לי על המחיר? פה זה נקודה שמאוד משתנה, אולמות אירועים או בר חיצוני, זה לא לאותו דבר, אם אתם הולכים לאולמות אירועים, סביר להניח שאתם תשלמו סביב ה-20 שקלים לאורח, אבל ברגע שאנחנו יוצאים מהאולם אירועים, כבר מתחילים להגיע לסביב ה-40, 50, 60 שקל לאורח, בגלל שזה כבר אירועים שהם נמצאים בחוץ, הם עולים הרבה יותר כסף, יותר שעות עבודה, יותר שעות לצוות, וכמובן צריך גם להביא ציוד, ברים, נגררים, מקררים, שהמחירים שם קצת שונים מאולמות אירועים. אז יש לנו טווח בין אולמות אירועים, אירועי חוץ, וכמובן גני אירועים, שגם כן המחירים שם משתנים. כן, במיטב המסורת הישראלית הכל הולך ונהיה יקר יותר. נכון. אז איך אני חוסך נגיד על אלכוהול בחתונה או על בר, בלי שהאורחים שלי יגידו בוא הוא חסך, הוא יתקמצן. דבר ראשון, אפשר היום לקנות את האלכוהול לבד. היום אתם יכולים להגיע לחנויות אלכוהול, אנחנו לא נגיד את החנויות עצמם, אנחנו לא נרצה לעשות להם פרסום, אבל אפשר לקנות את האלכוהול בעצמכם, אתם יכולים לקנות את האלכוהול, ובעצם כל מה שסגור, הבקבוקים הסגורים, אתם יכולים להחזיר אותם. אז פה אתם חוסכים בעצם את הבסיס, את האלכוהול עצמו. כמובן אתם תצטרכו לשלם דמי חליצה או דמי מזיגה, בכל מקום זה נקרא אחרת, ובעצם לשלם על הברמנים, גם הם צריכים לקבל תשלום. נכון. היום דמי חליצה או דמי מזיגה זה נע בין 2,000 ל-3,000 שקל, שבעצם זה עלות הצוות. הבנתי. שימו לב, לא פרסומת. מה אתה חושב על קוקטיילים מוכנים בבקבוק לאירועים? תראה, היום הרבה זוגות מתקשרים אליי ורוצים להביא בר קוקטיילים, וכבר יש להם בר במקום. יש להם בר של העולם או בר שהם הביאו לחתונה שללא קשר לבר קוקטיילים. אני תמיד אומר, אם אתם הולכים לתחום של הבר ורוצים לבחור בר קוקטיילים, אל תביאו שניים, שהבר אלכוהול שלכם יכין את הקוקטיילים. ואם הוא לא יודע להכין קוקטיילים, אז תביאו קוקטיילים בבקבוק, שם אתם תחסכו את העלות של להביא עוד בר חיצוני. העלות של להביא עוד בר חיצוני, סביר להניח, היא תעלה פי 2, כי משלמים פעמיים לעובדים, משלמים פעמיים על הנסיעה, וכמובן זה גם תאריך, אז כל בר יכול לקחת אירוע אחד ביום. אז בעצם אם אנחנו נחסוך ולא נביא שתי ברים ונביא רק בר אחד, שהבר גם אם הוא לא יודע להכין קוקטיילים, אז הוא פשוט יקנה קוקטיילים בבקבוק וימזוג, אז יהיה לנו הרבה יותר נוח והרבה יותר משתלם. אוקיי, עכשיו שאלה, כאילו, אני עכשיו נגיד רוצה להתחתן, נכון? זאת אומרת שאם עכשיו אני חשוב לי שיהיה לי קוקטיילים בחתונה, ואני הולך על בר שהוא של האולם, אתה יודע, לא הולך עכשיו על טופ טיר, אז עדיף לי להביא קוקטיילים בבקבוק, כאילו כדי לייצר מצב שיש לי קוקטיילים, שיש לי קוקטיילים. כן. להבנתי,
ממה שאני ראיתי בחתונות, יש לך קוקטיילים לקבלת פנים, שם יש לכולם זמן, כולם בניחותא, ומהרגע הזה מבחינתי שישרף העולם, אין קוקטיילים מהרגע שיש חופה, או מהרגע שהאירוע מתחיל בעצם. נכון, תראה, בדרך כלל אנחנו לוקחים חבילה בסיסית מהעולם, ואנחנו משדרגים כל מיני דברים. כשאנחנו לוקחים קוקטיילים, אנחנו כבר משדרגים. אז אם אנחנו לוקחים קוקטיילים, אז עדיף וכדאי, אם אנחנו רוצים לחסוך, לא להביא עכשיו מותגים מטורפים בוודקה שעולים לנו הרבה כסף, אלא בעצם להגדיל את הרמה שלנו עם קוקטיילים. כי אורח שמגיע לבר ורואה קוקטיילים, הוא כבר חושב וכבר רואה שהבר הוא מקצועי, הוא מוציא קוקטיילים, זה נראה טוב, זה יפה, והוא כבר לא יסתכל על רמת הפרימיום או הסופר פרימיום של הוודקות. הוא ירצה לשתות, אז הוא יתחיל לשתות את הקוקטיילים, כי זה הרבה יותר כיף, הרבה יותר נוח, הרבה יותר טעים ונראה טוב. אז אם אנחנו רוצים לחסוך, תחסכו באלכוהול היקר, אבל תביאו קוקטיילים איתכם. אז כאילו אתה אומר שיותר משתלם להביא אלכוהול לבד ברוב המקרים. ברוב המקרים עדיף להביא, ברור. בבר אקטיבי הוא בעצם לוקח את המקסימום שתייה שהולכת לצאת. זאת אומרת, אתה כבר משלם על המקסימום שתייה שהולכת לצאת. גם אם האורחים שלכם הולכים לשתות רק 40% שותים, ואתה חושב שהולכים לשתות כמות מאוד קטנה, הוא מבחינתו חושב על המקסימום, על 100% שותים, כי אתה אף אחד לא יודע, אף אחד לא יכול לדעת כמה הולכים לשתות באירוע. יש אירוע שישתו 50 ליטר, ועל אותם אורחים, על אותו כמות אורחים, ישתו פי 2 או פי 3 כמות אלכוהול. זה קשור בגיל, זה קשור ביום, זה קשור במזג אוויר, יש כל כך הרבה משתנים שגורמים לשינוי בכמות האלכוהול שיוצאת. אז נגיד אני כחתן, איך אני יכול לדעת שעשיתי עבודה טובה, גם מבחינת מחיר, גם מבחינת, אתה יודע, כמות, וגם, אתה יודע, משהו שנפוץ, אלכוהול מזויף, מעולה, לא מזויף, או בוא נשים את האלכוהול הטוב בתוך בקבוקים, כזה. איך אני יכול לדעת? אז דבר ראשון, אם אתה קונה בעצמך, אז אתה כבר יודע, תקנה אך ורק מספקים מורשים, ולא, לא יודע, תיסע לרד ותקנה מאיזה מחסן שם. אז לא לקנות דברים שאתם לא יודעים, ובדבר שני, כמובן אנחנו במדינת ישראל, אנחנו עדיין צריכים כשרות, אז אם אתם רואים בתווית מאחורה, שזה לא בעברית, אז אולי כדאי לא לקנות. זה דבר ראשון. דבר שני, זה קשור. כן. לא, אגב, למי שמפריע רעשים, אנחנו בתוך המפעל, אנחנו בעצם פועלים במפעל. סתם, יש פה מייצרים קוקטיילים, מייצרים קרנבלים, אז יש רעש. העבודה לא עוצרת. העבודה לא עוצרת, ואם יהיה טלפון, אז אנחנו נצטרך גם לעצור. היא מלא. איזה מבצעי אתה. ממש. אתה וביבי ככה. ממש. אותו. הוא מתקשר אליי לאיות וכאלה. אוף, הוא כל כך רוצה שתסביר לו. רגע, אז אמרת לי על אלכוהול להסתכל שתווית בעברית. בדיוק, אלכוהול מזויף אנחנו יכולים ישר לדעת, אחד עם הבקבוק, רואים אם זה פתוח או לא, רואים שזה קצת מוצר אחר. אנחנו לא אנשים מפגרים, אנחנו יכולים לראות אם זה יבוא מקביל או לא יבוא מקביל, אז אני תמיד אומר, גם במיוחד שמתחתנים בעולמות אירועים ויש שם משגיח, אז בדרך כלל אנחנו צריכים להביא את התעודה עצמה או איזו מדבקה שמראה שהמוצר הוא באמת כשר. אז לא לשחק משחקים בדברים האלה, כי בסוף אם משלמים זול על אלכוהול, אתם תשלמו יקר מאוד באירוע עצמו. אז אתה אומר שכאילו הכשרות, לאו דווקא העניין של הכשרות, אלא העניין של הפיקוח. נכון. אתה מבין, אני לוקח, יפה. איזה עוד דברים יכולים להיות לי? אני עכשיו הולך לעשות טסט לכל מיני ברים, לכל מיני אולמות, ואני רוצה לדעת מה לעשות נכון. מה לא? מה אמור להגיד לי אחורה פני ברח? דבר ראשון, אני תמיד מסתכל על זה שספקים לא אמורים לשכנע אותך לקחת אותם. אני תמיד אומר, ספק סוגרים בקליק. אין קליק, אז כאילו, אני גם כן, אם אני מרגיש שאין לי קליק עם הזוג, אני לא סוגר את האירוע, זה לא מעניין אותי, אם לא יהיה לי כיף להגיע לאירוע ולא יהיה לי מענה להיות איתם במהלך הריאות, כי תחשוב, אני בבר, אני הולך לשקר אותם, הם הולכים לבוא, יש מאוד מאוד אינטראקציה מאוד קרובה בין הברמנים וביני לבין הזוג. אז אם אני מרגיש שאין קליק ומשהו לא מסתדר, אני ישר עוצר. אז אותו דבר לזוג, אתם רואים שמשהו לא מסתדר, אתם מרגישים שמשהו לא קשור, מסתדרו, יש עוד מלא ספקים אחרים, וכמובן המלצות, וכמובן יש מלא קבוצות בפייסבוק שאתם בשנייה יכולים לדעת מה היה באירועים הקודמים של אותו בר. אז אחד, לקבל מלא הצעות מחיר, לדבר עם האנשים בטלפון, לדבר עם הבעלי בטלפון, הראש בעצם נותן לנו את ההבנה איך העובדים הולכים להיות, כי ככה זה עובד. המנהל הולך ללמד את הברמנים איך להיות באירוע, וכמובן לשים לב שבאמת המנהל בר הולך להיות באירוע, ולא עכשיו שולח צוות חיצוני, ואף אחד לא יודע מה קורה שם באירוע עצמו, חוץ מהברמנים והאורחים. אז אנחנו רוצים שיש שם מנהל, אנחנו רוצים לדעת שהברמנים מספיק ותיקים, שהם לא ילדים מתחת לגיל 18, שלא ישימו לכם איזה קוסט טיפים בבר, כי הוא משלם להם 35 שקל והם מחכים לטיפים מהאורחים שלכם. זה דברים שלא אמורים לקרות. אז
חשוב לשים לב לכל הדברים האלה, לשאול את השאלות הנכונות, לשאול זוגות אחרים שהתחתנו, להיות באירועים שלהם, קצת לחוות את החוויה ואז לבחור את הבר. יש לכם מספיק זמן, בוחרים בר איזה חצי שנה מראש, יש לכם מספיק זמן להחליט איזה בר אתם רוצים. אמרו לי שהייתי באירוע לפני שבוע ומשהו, הייתי באירוע כזה, הלכתי לצלם, ויש שם חברה טובה, והיא אמרה לי, היא כבר התחתנה, והיא אמרה לי, אתה רואה, נגיד, הבר הזה בחיים לא הייתי סוגרת אם הייתי באה לראות. למה אבל? הוא היה מלוכלך, והם לא היו חייכנים. ועכשיו השאלה שלי, אם זה משהו שאמור להיות דיל ברייקר, כאילו אם הבר שלי, לא יודע, עובד מהר, ויש הרבה אלכוהול ומגוון, אבל לא נקי, ואנשים שם לא הכי נעימים, עדיף לא לסגור. תראה, אתה זוכר, אמרתי לך, דיברנו על זה לפני, איך אני בודק מסעדות, איך אני בודק את הרמה של מסעדות. נכנסים לשירותים, אם השירותים נקיים, המטבח יהיה נקי. כי השירותים זה מקום שהעובדים פחות מתייחסים אליו. ואם הם מתייחסים אל השירותים דווקא, אז סביר להניח שגם המטבח יהיה נקי. אז אותו דבר בבר, אתה מכיר את זה שאתה הולך לבר ואתה עושה לדבר הזה, את התנועה עם המרפקים, והכל דביק. מדקים נשארים שם, אחר כך אתה... הברמנים שלי יודעים שכל 10 דקות צריך לעשות ניקיון על הבר מבחוץ, על מנת שהדבר הזה, שזה לא יקרה, כי אנחנו בחתונה. אנחנו לא באיזה מסעדה, אנחנו בחתונה, אנחנו צריכים לראות יפה, אנחנו מסתלמים. הכלה מגיעה בלבן, תחשוב על זה, החתן מגיע עם התלבושת שלו ועושה את הדבר הזה ונדבק לו מלא על המרפקים, זה דברים שלא אמורים לקרות. אז כן, ניקיון אומר על מקצועיות. כמו שבצבא בודקים, מתעסקים במשמעת עם ניקיון, אז אותו דבר גם זה בברים. ברמן בלי, תמיד אני אומר, לברמן יש שקר ביד שמאל ומטלית ביד ימין, כי אנחנו כל הזמן צריכים לנקות. וכמה ברמנים אני צריך? כאילו, עכשיו אתה... שם היה איזה 5 נראה לי, אבל אירוע גדול. כמה אני צריך פר מהאורחים? נגיד יש לי... יש לזה שתי מסלולים. המסלול הראשון, בדרך כלל באולמות אירועים, מביאים ברמן אחד לכל 100 אנשים, אבל שם המטרה שלהם להוציא כמה שפחות אלכוהול. אז הם רוצים שיהיה תור, הם מנסים שכמה שפחות יהיה אלכוהול יצא, וגם בדרך כלל אין קוקטיילים. אז לפעמים זה מספיק, לפעמים לא. אנחנו תמיד בקהל של כל 50 אורחים מביאים ברמן, ובנוסף לכל הברמנים מנהל צוות. כי דיברנו מקודם על חיוך וכדומה, המנהל צוות צריך לדאוג שכל הברמנים שלו כל הזמן מחייכים, שהם מנקים, שהדיספנסר של המים כל הזמן מלא ואין שום אורח שמטה, מכיר את זה שמתאים את הדיספנסר של המים כי נגמר שם המים, אז צריך עוד בן אדם שיוודא שכל הדברים האלה נמצאים. ובמיוחד באירועי חוץ אנחנו צריכים בן אדם אקסטרה לכל החוסרים, במקרה בשעה 10-11 בלילה מתחיל להיגמר הקרח. מישהו צריך לרוץ להביא קרח, אז אנחנו צריכים להביא שיהיה באמצע האירוע. באמצע האירוע. זה סופר או משהו. נכון, היה לי אירועים שהייתי צריך 4 מקפיאים. אין כמות כזו, זה כמות ענקית, 40, זה 200 שקיות קרח לפחות, זה כמות מאוד גדולה, אז אתה מתכנן שבמהלך האירוע יש עובד, או אני כמובן, בדרך כלל זה אני, קופץ להביא קרח, כי לעולם אסור שיגמר משהו, מבחינתי, גם אם הולך להיגמר הסודה, אני זוכר את אינבי, המנהלת אירועים שלי, שולחת אותי, מה זה זוכר? שולחת אותי כל אירוע להביא מסודה עד לדבר הכי קטן, כי מבחינתי שום דבר לא אמור להיגמר באירוע. כי אם אני בן אדם ששותה אך ורק בירה, אני רוצה שישאר לי בירה, בסוף האירוע גם. אז אם עכשיו הוא יגיד לי שאין בירה, מבחינתי הבר הזה כשל, כי אני שותה רק בירה. אז אתה כאילו, אוקיי, אז כאילו בקטע של 1-50, זה בערך הממוצע, האמת שזה פי 2 ממה שאתה מתאר. זה פי 2, ובמיוחד אם אנחנו מייצרים קוקטיילים, כי אם אנחנו מייצרים קוקטיילים ואנחנו רוצים גם חוויה כיפית, הרי מה זה הברמן? הברמנים שלי, כבר לפני שהאורח מגיע, הם כבר יודעים מה הוא רוצה, כי הם עשו איתו מינגלינג לפני, הם דיברו איתו, היה להם כיף, אבל אם זה ברמן לכל 100 אנשים, הם לא יכולים לדבר איתו, לא יהיה להם זמן לדבר איתו, לא יהיה חוויה כיפית גם לברמנים, אם הברמנים כל הזמן צריכים להיות בטירוף ולא לנשום, אז גם להם לא יהיה כיף, אז האירוע לא יהיה כיף. אז אם אתה נותן להם קצת, משחרר מהם לחץ, אל תשכח שהברמנים שלי גם מכינים קוקטיילים במקום, אז אנחנו מכינים ברמנים, יש לנו קוקטיילים בבקבוק, ואנחנו עדיין מייצרים קוקטיילים יש לנו קוקטיילים בבקבוק, ואנחנו עדיין מייצרים קוקטיילים במקום, מהסיבה הפשוטה שהברמנים שלי עושים את זה נורא מהר. אנחנו לא מתעכבים עם קוקטיילים, ולברמנים שלי יהיה יותר קל להכין קוקטיילים מאשר כל משקה אחר, כי באותו שקר הוא כבר מכין 5 קוקטיילים, או בשני שקרים הוא כבר מכין 10 קוקטיילים, אז הוא יכול לשרת גם 10 לקוחות באותו זמן. ונגיד כאילו, אתה אומר כאילו, יש לי את 10 קוקטיילים, מה אני יכול לעשות טוב בתפריט שלי? איזה קוקטיילים אני יכול להציע? או איזה אלכוהול אני יכול להביא כדי לייצר קוקטיילים, כדי אתה יודע, אמרת בסוף, אני שותה בירה, אני אשתה בירה בסוף האירוע, אבל נגיד לא בירה, קוקטיילים. אני רוצה בסוף האירוע קוקטייל מסוים, או איך אני גורם לאנשים כאילו להמשיך לשתות, להמשיך ליהנות, להמשיך
להיות בתוך הדבר הזה, זו בתפריט. שאלה יפה מאוד, כי רוב הזוגות מבקשים, מה זה מבקשים? הם רוצים שהאירוע שלהם יהיה כמה שיותר ארוך. יש כזה, איזה קטע בין זוגות, האירוע שלי היה 8 שעות, האירוע שלי היה 9 שעות, לא, שלי היה כמו מסיבת טבע. בדרך כלל זוגות רוצים שזה יהיה כמה שיותר ארוך, אחוז מאוד קטן רוצים שזה יהיה כמה שיותר קצר, כי בדרך כלל מתביישים או משהו בסגנון הזה, ופחות אוהבים את הסטייל של האירועים. אבל על מנת להגדיל את אורך האירוע, אנחנו צריכים לשתות נכון. איך אנחנו שותים נכון? שתייה נכונה היא העלייה של רמת האלכוהול. ככל שרמת האלכוהול תעלה ולא תירד, ככה האירוע ימשיך. עכשיו אני אסביר את זה. כשאנחנו שותים אלכוהול ברמה של 10% או 6%, ואז אנחנו נשתה 12%, אנחנו שותים נכון. המוח שלנו מבין, עלינו ברמת האלכוהול. אבל אם אנחנו נתחיל לשתות 40%, 19 של וודקה בתחילת האירוע, ונמשיך לאיזה קוקטייל או לבירה, אנחנו דופקים קצת את המוח, אנחנו משגעים אותו, ושם יש לנו אין גוברים, שם יש לנו בעיות, ושם אנשים פחות מצליחים לשתות, כי המוח חושב שהוא עדיין שותה 40% אלכוהול, גם שהוא ישתה את הקוקטייל או את הבירה, כי שתינו בהתחלה צ'ייסר. הראש שלנו מאוד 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 מבין יותר מאיתנו מה אנחנו שותים. זה כאילו אתה אומר, אני אהיה בסדר יותר אם אני אעלה בכמות. נכון, תמיד צריך לעלות באחוז האלכוהול, אסור לרדת. נכון. זה לא העניין של הכמות רק. לא, זה בכלל לא העניין של כמות. זה כמו זה בכלל לא העניין של כמות, ואני אתן לך עוד יותר מזה. מי ישתכר יותר מהר? בן אדם שמן או בן אדם שרירי? מי ישתכר יותר מהר? כנראה בן אדם שרירי. לא. לא? שריר סופח יותר טוב את האלכוהול. זאת אומרת, בן אדם שרירי, הגוף שלו סופח את האלכוהול, לעומת בן אדם, אני לא אוהב להגיד שמן, אבל בן אדם עם הרבה יותר שומן, השומן לא סופח אלכוהול, שריר כן סופח אלכוהול, אז הוא בעצם משתכר יותר מהר. אז זה אין קשר בין זה לזה, אבל על הצד השני אנחנו גם רוצים, למה אנחנו בעצם שותים קוקטיילים, ולמה זה, כמו שאמרת בהתחלה, ואז הם מוצרים בקבלת פנים, זה דווקא נכון. כי בהתחלה אנחנו רוצים שאנשים ישתו קוקטיילים, הקוקטיילים יש בהם בדרך כלל מיץ לימון, משהו שמפעיל את המיצי הקיבה, הגוף חושב ומוכן לעבודה מה שנקרא לאוכל, מתחילים לאכול, ואז בעצם אנחנו רוצים להעלות אותם ברמת האלכוהול, אז טוב שאנחנו ניתן להם כבר יין, אלכוהול יותר חזק, צ'ייסרים, כי אז אנחנו רוצים כבר בקצב של הריקודים וכדומה, אנחנו רוצים שהם יהיו קצת יותר באדרנלינים, כן. ובגלל זה גם נכון. ואחרי החופה בדרך כלל יש טירוף בבר, אז בדרך כלל לברמנים אין מספיק זמן לעשות קוקטיילים, ובגלל זה לפעמים מוצרים. אוקיי, אז... לפני שאתה אומר, יש איזו נקודה חשובה שאני ממש שונא שאני הולך לחתונות. כן. איך אנחנו יודעים אם זה גם בר טיפה יותר איכותי? אין כזה דבר לסגור בר. נכון, הרבה פעמים אתה הולך לאולמות אירועים ואומרים לך הבר סגור בזמן של החופה. אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, אבל הרבה פעמים אומרים הבר סגור, יש חופה, כולם עולים למעלה, אסור לשתות. בר שעושה את זה, הוא לא מבין מה זה... אם אני עכשיו צמא, אתה לא יכול להגיד לי הבר סגור. או אני רוצה לקחת בירה לרמת כוסית, לחופה. אז תבקשו מהברים שלכם, הרבה ברים עושים את זה באוטומט, אבל תבקשו מהבר שלכם שהבר לעולם לא יהיה סגור. כשסוגרים, סוגרים, בסוף, אין בעיה. כן. אבל שלא יהיה הפסקות, כי יש הרבה שלבים שהרבה אנשים מגיעים בהפסקה הזאת ורוצים לשתות. אז אל תסגרו, שישאירו שם איזה ברמן, ושיכין להם את המשקאות שהם רוצים. גם אם צריך לעבור ממקום למקום, שיהיה ברמן שיכין את המשקאות האלה, כי הזמן הזה הוא מעצבן, שדווקא בחצי שעה הזאת של החופה, שאני חייב להגיד לך, אני לא הולך לחופות. למה? אני לא אוהב ללכת לחופה, אלא אם כן זה חבר שאני צריך לרוץ לחבק אותו בזה, לא הולך לחופה. אני בזמן של החופה, אני הולך לשותה בירה. אתה הולך לחופה, אני הולך לשתות. מה נעשה? זה הזמן שאני שותה. אז אני לא אוהב שסוגרים לי את הבר, וזה לא נכון גם לסגור את הבר, כי אם מישהו צמא או צמא, אתה לא סוגר לו את הבר. בשביל מה אתם משלמים עשרות אלפי שקלים, או לא יודע כמה, בשביל שמישהו יסגור לכם את הבר לחצי שעה, מה זה הדבר הזה? לא, זה נכון, אני חושב שהשלב הזה זה רוב האירוע. כאילו, החצי השני, זה הטופ של הטופ נשארים מעבר לשעה וחצי, שעתיים אחרי החופה. רק הטופ של הטופ. הרוב בקבלת פנים. נכון. אז זה באמת צריך לשים על זה דגש. נגיד עכשיו אנחנו בישראל, יש קיץ, יש עניינים, מה המשקה שהוא ה-go to? זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה באמת לנהל קבלת פנים טובה, מה שלא יהיה כבד מדי, שלא יהיה רע מדי, מה אני צריך שיהיה לי שם? כאילו קוקטיילים דווקא? זה לא חייב לקוקטיילים, אם אין לך תקציב לקוקטיילים, אז תעשה איזה עמדת יין מגניבה או איזה... מה זה עמדת יין מגניבה? שיהיה מישהי בקבלת פנים שמוזגת מה שנקרא לגימה של יין בקבלת פנים לאורחים שלהם, זה לא חייב להיות קוקטייל, אבל נכנסים לאירוע עם כוס.
כי מה קורה בתחילת האירוע? יש מינגלינג, נכון? מדברים, או יש קצת ברוסקטות שמסתובבות, וכל מיני מאכלים בקטנה שמסתובבים, אלא אם כן זה חתונה הפוכה וכבר יש לנו אוכל, אבל שאנשים מסתובבים עם כוס, וגם בדרך כלל, שלא יצטרכו לרוץ לבר ולשתות, תביאו להם כבר בהתחלה, ואז הם נכנסים לאירוע כבר בצורה הרבה יותר טובה. גם על הצד השני, תחשוב על זה שאתה, מה קורה בתחילת האירוע? יש את השלב הזה של הצ'קים. נכון. זה השלב הכי מעצבן, כאילו, אז תחשוב שאחרי השלב המעצבן הזה, אתה כבר ישר מקבל כוס ונהנה, ונכנס בחוויה הרבה יותר כיפית, ולא, וואי, כמה שמנו, כמה זה. תנו להם לשנות שנייה את הכניסה של האירוע. אני פעם ראיתי מישהו שעשה בכניסה, אפרול שפריץ רק. כן. וואלה, מגניב. אפרול שפריץ אף פעם לא חשבתי על זה. אפרול שפריץ זה קלאסי. זה קלאסי לגמרי, זה קלאסי לגמרי. וזה נראה טוב, זה עם כוס קאבה, כוס עם רגל, אפשר לשים תותים למעלה, פירות יער, לשחק למשחק, אפשר לעשות, וזה גם יחסית זול. כן? אפרול זה, ממה זה עשוי? אפרול זה מלא תבלינים, כמו קמפרי וכמו יגר מייסטר, מייצרים הרבה תבלינים, ובעצם יש לנו משקה דג'סטיף. אני שרוף עליך. שאלתי אותך, לא, זה מה ששאלת. תגיד לו, אתם שניכם קוראים? סתם, וואי, איזה מעצבן הוא, זה רוסי. רגע, זה שיש לך... מה שאלתי? הכיר לו. אם אתה יכול לצאת החוצה, אתה הצבעת על הדלת. אני חשבתי שהצבעת על הדלת. 5 דקות. לא, 10 דקות. אוי, זה מצחיק. סתם. אם אתה צריך חצות לחתונה, אז תשאף פה. יש לנו קצת בעיות טכניות. שרפתי לך את הכל? לא, מה פתאום? הכל בסדר. הכל נחתך. להפך, הכל דוקו. נשאיר את זה. לא בטוח שזה טוב להשאיר את נתן. הנה, הוא עובר גם. תכירו את נתן. נתן הוא האיש מכונות שלנו, מביא לנו את כל המכונות ועוגיות. הוא מביא לנו גם עוגיות. אוקיי. טוב. מצחיק. אני מת. אני משאיר את זה. בטח. ברור לך שאני ברור, משאיר את תשאיר. זה. שיראו אוקיי. מה קורה פה בתכלס. כן. טוב, אגב, אני לא אוהב אלכוהול. בסדר, כאילו, אני מה זה לא אוהב? אני סבבה עם אלכוהול, אני פשוט לא נוהג לשתות. אני החבר נהג, אני הזה, תן לי עכשיו אלכוהול כיפי, נגיד עכשיו בבית, אני אוהב לקחת את הקוקטיילים, לשתות וזה, את הספציפית שלך, אבל ביום יום לא רואה את עצמי. אבל אז בחתונות, אני לא מרגיש חלק, יש צ'ייסר של כל החברים, אני מבקש כוס ריקה, שם זירו. מקצוען. אז איך אנשים כאלה מרגישים? אנשים שלא יכולים לשתות, בין אם זה עניין בריאותי, לא יודע, דתי, נהגים, מה הם? איך הם מרגישים חלק מהחגיגה? יש הרבה קוקטייל, אחד אפשר לעשות קוקטייל ורג'ן, בעצם, ואז אנחנו יוצרים מצב שיש לנו קוקטייל אחד שמתאים לכולם, מתאים לנשים בהיריון, מתאים אפילו למוסלמים, בואו, יש לנו גם מוסלמים שלא שותים, יש הרבה אורחים בסופו של יום לא יכולים לשתות, במיוחד הנהגים. אז דבר ראשון, כל המשקאות שלהם, אני אוהב להציע את כל המשקאות של מי שלא שותה, בכוס יין. גם קולה. כי אז זה מרגיש לך כאילו אתה שותה את זה. עד רמה של המים. למה שהמים לא יהיו בכוס יין? אתה מרגיש שאתה שותה משהו שהוא אלכוהולי, אבל אתה לא שותה משהו אלכוהולי ואתה לא מרגיש שונה מכל השאר. וכמובן, הברמנים יודעים לייצר קוקטיילים ורג'נים. מה זה בסוף קוקטייל ורג'ן? אתה לוקח חמוציות, קצת מסוכר, קצת מיץ לימון, מוסיף לו עוד איזה נקטר של משהו, פסיפלורה, ועושה אותו מרענן, משקשק אותו, מקשט יפה, אחלה קוקטייל, לא צריך להוסיף אלכוהול. אגב, אמרת להוציא שתייה שהיא כמו קולה בכוס יין. מה הקטע עם הקרח? למה אני מגיע? מסיים לי כוס כזאת, הייבול, קרח עדה, מה זה? ככה, מעל הכוס, וקצת זירו, על הכיף. למה? לרוב, תזכור שכל השתייה שיוצאת מהבר היא לא במקרר. אין כמות של מקררים, אתה יודע איזה כמות של שתייה קלה אני מביא, זה לא נורמלי, זה נגרר שלם של שתייה קלה. במיוחד לאירועים של 500-600 אלף איש, אתה לא יכול להביא מקררים לזה. אז אחד, הם מקררים בעזרת הקרח, אין להם דרך אחרת, ובדרך כלל יש הרבה בזבוז של שתייה באירוע. אם תשים לב על שולחנות, על הברים, אתה תמיד תראה כוסות מלאות. אז אנחנו מביאים כוסות שהן בגודל שהוא נורמלי. להביא כוסות גדולות של 300-400 מיל, תמיד יהיה בזבוז של חומר גלם, של נוזל. אז בדרך כלל, בגלל קמצנות או גם חוסר ידע, הרבה ברמנים יש להם חוסר ידע של איך נכון לשתות. היית פעם, הגעת לבר ופתאום הברמן שם לך צ'ייסר, אבל זה היה שט, זה היה כאילו פעמיים צ'ייסר, ואז שתית את זה ואמרת, רגע, איזה כמות גדולה זאת.
כן, אז, זה ג'יגר, לא נגיד... בדיוק, הברמן חושב שהוא משפר אותך וכיף, וזה סבבה, אבל הוא הביא לך, זה לא זה אמור בחינם, לעבור זה לא שעכשיו האורך משלם על זה, זה לא הסיטואציה הזאת. במקסימום הוא ירצה, הוא ישתה עוד צ'ייסר, אבל אם אתם לא מוזגים נכון, קובה ליברה, ששמים רום וקולה. אם אתה תשים יותר מדי רום, אז זה לא יהיה טעים, אז אתה תראה את הכוס הזאת יושבת אחרי זה באיזה מקום, והעורך ייגש ויבקש עוד הפעם. אז כאילו תשימו לב שלפעמים לשים עוד, לא תמיד עושה יותר טוב. גם טיפ. קולה מוזגים כמו בירה, לצד. אי אפשר שישימו לך כוס עם קרח, יבזגו קולה, הגזים ירדו, יישאר לך ככה. בדיוק, הברמן עצלן, לא רוצה. מה, תתה. ואתה תהיה בן אדם, הייתי מוזר לך לזוג לי בירה, היית עושה לי מילקשייק. יכול להיות שהם גם רוצים לבזבז את הזמן, כי בסופו של דבר אתה יודע. לא, הם לא מחכים, הם נותנים לך אותה ככה. כן. איך הגז עד הסוף אין לך... למה? כי הם גם מביאים ברמן אחד לכל 100 אנשים, אז הם צריכים לרוץ, ואם היה שם איזה, אז הוא היה מחכה, אם הברמן היה לו זמן, הוא היה מחכה עד שתבר יותר. אני אוהב את הברים ששמים לך גומי. לא שטיחים, השטיחים עגיל. לא יודע למה, זה הגומי, התותי, מה זה? שונא. די, נו, באמת. שונא. קצת שמחת חיים, מה, זה כיף, זה מכניס לאווירה. נכון. האמת שיש ליעל חברים שמתחתנים עוד מעט, והם שניהם לא טיפוסים ששותים. מה הם יכולים, כאילו איך הם יכולים לבחור אלכוהול? שזוגות באים אליי לבחור קוקטיילים וכדומה, אני תמיד אומר להם, אל תבחרו מה שטעים לכם, מה שטעים לכם לא טעים לאורחים שלכם, אין קשר בין זה לזה. אז כשאתם בוחרים את האלכוהול לאירוע, או בוחרים את הקוקטיילים, אל תבחרו. אל תבחרו. תנו למנהל בר לבחור לכם את האירוע, אני לא מדבר על רמת אלכוהול. אבל אל תבחרו, אני אצלי בכל התפריטים, יש וודקה, ג'ין רום, טקילה, קמפריה, רק וויסקי, בעצם סוגר את כל המגוון של זה, ואם תבקש ממני, בלי וודקה, אני אגיד לך, לא רלוונטי, לך לבר אחר. אני לא, יש חבילה שמתאימה לחתונה. אני לא מוריד את הקולה כי אתה רוצה לחסוך, אני לא אוריד את הספרייט כי אתה רוצה לחסוך. אז זוג לא צריך להבין באלכוהול, ממש לא. בשביל זה יש את הבר, זה כמו שתגיד לי, אם אני לא יודע איך לבשל, איך אני בוחר קייטרינג? לא, הקייטרינג צריך לדעת לבשל, הקייטרינג צריך לדעת לארח. אנחנו צריכים להביא אנשים מקצועיים, כי אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אז כאילו, אתה נגיד, המחיר או משתנה בהתאם לכמות האורחים. נכון. החבילה היא אותה חבילה. החבילה תמיד תהיה אותה, תמיד אני יכול לשפר בעצם את רמת האלכוהול, ושם החבילה תעלה במחיר. בקבוק וודקה, סטולי לדוגמה, לא עולה לי כמו בלוגה, או לא עולה לי כמו ונגוחים. אז שם יהיה התוספות, אבל יש בסיס שחייב להיות. ואצלנו אני לא מוסיף כסף על קוקטיילים, כי מבחינתי קוקטייל עולה כמו צ'ייסר. בסופו של יום, לא משנה לי מה להוציא. אבל שוב, אצלי הברמנים מקצועיים, ויודעים להוציא את הקוקטיילים באותו מהירות ובאותו רמה כמו בבר רגיל, אז זה קצת לא אותו דבר. ואם אני עכשיו אבוא ויגיד לך, אני רוצה לאירוע שלי 4 קוקטיילים מוכנים שלך, בנוסף לכל הכיף הזה, איך אני בוחר טעמים? אני בוחר, או כאילו, יש משהו ספציפי? תראה, יש לנו הרבה קוקטיילים, אבל בסוף אנחנו צריכים קוקטיילים שמתאימים למגוון רחב של אוכלוסייה. לדוגמה, הרבה פעמים שהייתי עושה קוקטיילים עם צ'ילי חריף או כוסברה, אז אנשים לא היו שותים מזה, היו נרתעים. אז אנחנו צריכים, נרתעים במיוחד באירועים, אבל מי שהיה שותה ישר מתלהב וזה. כן. אנחנו צריכים ללכת, אחד בדרך כלל עם שמות שמתאימים. והמוחיטו בטח. מוחיטו תמיד הכי נמכר, רק עם השם, למרות שהוא לא חושב שהוא בקוקטייל הכי טעים, אבל הוא נמכר בגלל השם שלו, מרגריטה או לא משנה מה. כן. אז אנחנו צריכים לבחור קוקטיילים שמתאימים, וקוקטיילים שאני אתן לזה אפילו גם בצבעים, שבצבעים הם שונים. אנחנו היינו עושים 3-4 קוקטיילים, היינו בוחרים קוקטיילים שונים בצבע. אנחנו לא רוצים ששתיים יראו אותו דבר, כי בסוף הרבה פעמים האורחים באים ואומרים, אני רוצה את הכחול. הוא לא יודע מה יש בקוקטייל הכחול בכלל, הוא לא יודע שיש שם וודקה, בזוקה, טריפל סק, אננס, הוא לא יודע, הוא גם לא יודע מה זה טריפל סק. הוא לא יודע מה זה סאואר. אנשים לא באמת מבינים באלכוהול. יש כמובן שמבינים ויש כאלה שלא, אבל רוב האוכלוסייה לא מבינה באמת באלכוהול, ואנחנו צריכים להנגיש להם את זה. אז אני אומר, לבחור קוקטיילים שמתאימים לאורחים שלכם ולא לכם, לבחור גם עם צבעים, כי עין רואה עין אוכלת, אנחנו תמיד אומרים את זה, ולהקטין אופציות. לא לבחור הרבה אופציות, כי כשאנחנו ניגשים לבר או לתפריט, לא משנה לתפריט, ויש מלא מנות, קשה לנו לבחור מה הכי טעים. אז להקטין, אני תמיד אומר, עד 3 קוקטיילים, זה מספיק. אתה יש לך 12 טעמים. ועוד 5 בדרך, ועוד 2 סנגריות. טעמים בדרך, כן. זה מרגש. שמעתם את זה פה פעם ראשונה. אז אתה אומר כאילו 3 יבוא לי בטוב, מגוון. גם מי ששותה קוקטיילים לא ישתה יותר מ3 סוגים.
אתה שותה את הראשון, שני, שלישי, ברביעי כבר אמורים לעבור לאלכוהול קצת יותר קשה, לוודקות וכאלה, אלא אם כן אתה כבר פחות בעניין, אבל... כאילו, אבל זה גם לקבלת פנים וגם בדיוק. לריקודים ולכיף אחר כך. נכון. אוקיי. האמת שקוקטיילים באמת טעימים. זה יבוא בטוב. שאלה, כאילו, אם אתה כבר אומר, מבחינת האלכוהול, מה שנקרא, תשאירו למנהל הבר, בתחום הזה של החתונות, לאט לאט מוצאים פתרונות לדברים שפעם היית נותן למשפחה. בבר מצווה שלי, שהייתה מזמן, אח של אמא שלי עשה הושבה. היום יש הושבה, יש חברה. אז נגיד בבר, כדי שאני עכשיו כחתן, סלש ככלה, לא צריך לשבת עכשיו על הבר, לנהל אותו בלי הפסקה, לא, איפה, למה אין קרח, למה לא זה, איך אני מביא מצב, איך אני מוודא שאני מגיע לאירוע ואני לא מתרכז בשום דבר לוגיסטי, ספציפית עכשיו בתחום של הבר. אז אחד, יש את האופציה של להביא מפיק. מפיק הוא הפתרון להכל. אם זה מפיק טוב, הוא גם מנהל את הבר, הוא ינהל את הקטרינג, הוא יוודא שאין חוסרים, ואם חסר משהו אז הוא ידאג להביא, והוא יכעס על מי שצריך לכעוס ברגע הנכון. אבל אם אתה מביא ספקים טובים, אז לא יהיה לך שום בעיות. ספק טוב זה ספק שנותן לך ראש שקט בכל האירוע, במהלך כל האירוע, מתחילתו עד סופו, ובדרך כלל זה הרבה גם לפני. לשים מישהו מהמשפחה, שיהיה אחראי על לוודא שהכל תקין בבר, שלא חסר להם כלום, במיוחד אם אתם מביאים את האלכוהול בעצמכם ואתם יודעים שיכול להיות חסר לכם משהו במהלך האירוע, תדאגו שיהיה לכם מישהו שהוא בבק, הוא הולך לנסוע להביא, אם צריך להביא משהו. היה לי הרבה פעמים שהאח של החתן או האח של הכלה או מישהו בסינון הזה היה אחראי להביא את האלכוהול, ואם היה חסר משהו, היה נוסע להביא כי הוא גם במקרה לא היה שותה, אבל בסופו של יום אנחנו צריכים שמישהו יהיה אחראי עם זה. אם זה לא הבר, אז מישהו מהמשפחה, חברים, לשלם למישהו, מישהו צריך להיות אחראי על זה, כי בסופו של דבר זה אירוע, זה... הרבה פעמים, בסדר, אנחנו מתחתנים, אבל חבר'ה, יש לכם פה אירוע. אירוע, היה לנו הפסקות חשמל באירועים, וחסר קרח בהרבה מקומות, בהרבה עולמות אירועים חסר קרח, כי המכונה נדפקה פתאום. יש הרבה סיטואציות שיכולות לקרות. היו סיטואציות, אני מכיר של ברים שלא הצליחו להגיע לאירוע, כי הם עשו תאונה בדרך. מה עושים בסיטואציה הזאת? זה סיטואציות שחייב לטפל בהן, ואם אין מישהו אחראי באירוע שיכול לטפל בדברים האלה, יהיה מאוד מאוד קשה. סיפור קטן, היינו באירוע במצפה רמון, באותו אירוע הזוג החליט שהוא רוצה להזכיר את הבר ולא להשתמש בבר שלי, מבחינת צבעים, הצבע של הבר שלי הוא צבע מסוים, לא מתאים לרוב האירועים, הם רצו משהו מסוים, הזכירו בר בחברה מסוימת. לאירוע, כשאנחנו הגענו לאירוע, הגיע רק חצי בר. זאת אומרת, אנחנו באים, מרכיבים את הבר, יש רק חצי. מתקשרים לספק, אח שלי, הגיע רק חצי בר, לא הגיע הצד השני. זה כנראה לא שמו אותו במשאית, אני מטפל בזה. אבל אחי, מה זה מטפל בזה? האירוע עוד שעתיים ואתה 3 שעות ממני. אנחנו במצפה והמשאית שלך במרכז, איך אתה מגיע? לא, ככה, וזה וזה. מה עושים? מה עושים בסיטואציה הזאת? תכף הזוג מקבל את כל האורחים, ואנחנו עם חצי בר. זה טירוף, תחשוב מה אני באותו סיטואציה, מה אני אמור לעשות? עכשיו, זה גם לא אשמתי. ברור. זה אשמת הספק, וזה גם קצת אשמת הזוג. נכון. למה הציוד לא הגיע לפני, ולמה אף אחד לא בדק שהציוד הגיע, ומה שהגיע נכון? היה צריך להיות מישהו בזוג, הזוג כנראה חסך ולא הביא מפיק, ואף אחד לא בדק שכל הציוד הגיע. זה היה יכול להיות מטופל בבוקר. עכשיו, מה אני עשיתי? אני ידעתי שטוב, אני לא הולך, לא משנה מה, אני רואה שאין לי מישהו אחרי. אני הייתי אחראי על הסיטואציה הזאת, ופשוט התקשרתי לכל בן אדם אפשרי שאני מכיר באזור. חבר'ה, תביאו לי בר, לא משנה כמה עולה, לא משנה מה, אני צריך עכשיו בר. 10 דקות לפני שהאירוע התחיל, הבר כבר היה אצלנו, אבל בר אחר. אז אם זה לא היה אני, וזה היה בר אחר שלא יודע להתמודד עם הסיטואציות האלה, אז בעייתי. בטח. מבאס מאוד. ואתה חושב כאילו, ברור שאתה צריך מפיק, אבל נגיד, אם אני עכשיו מגיע למצב שאני רוצה באמת גם להיות בראש הקט, שיהיה לאורחים שלי כל מה שהם רוצים, אתה חושב שזה, בכנות, בינינו, זה must להביא קוקטיילים מוכנים? לא, שום דבר זה לא must. אני גם הייתי בחתונה שהאורחים הביאו את האוכל. שום דבר זה לא must. מה? כן, חתונה, כן, קונספט מסוים, שאל תשים צ'ק, אל תשימו כלום. כל אחד מביא משהו. קונספט חברתי, איזה מגניב זה. כל אחד מביא סיר, היה חברה שארגנה את כל הסירים על גזיות וכל מיני דברים כאלה. איזה קונספט מגניב זה, אתה לא צריך לשים צ'ק, כל אחד מביא מה שהוא רוצה, מדברים על האוכל, יש כבר אווירה קצת אחרת. זה יפה, זה חברים מאוד. זה מגניב מאוד, זה חתונות קטנות. זה גם חתונות בדרך כלל יותר בוגרים. זה היה חתונה של זוג בני 38, אם אני לא טועה. אנשים שכבר עברו דבר או שתיים ומבינים את הקונספט של החתונה. כן. החתונות זה כיף, זה דבר יקר. נכון. אני אישית
כאילו נורא נורא פוחד, אתה יודע, בשלב מסוים זה מתחיל להיות אמיתי, חתונה מפסיקה להיות משהו אחד, מתחיל להיות משהו אמיתי, ותשמע, זה מלחיץ. כאילו אני, עזוב את המחירי מנות שעולים, והמחירי עולמות וכל הכיף הזה, יכול להיות באמת קרנבלים אמיתיים, דברים כאילו, מה שאמרת על הבר למשל, זה דוגמה מאוד מאוד טובה, השאלה, יש עוד טיפים, עוד דברים שאתה, כאילו, עשית הרבה חתונות, נכון, היית בהרבה, בכל הסוגים. אז אני רק לא נמרים לך, לא, באמת עשית הרבה חתונות, 50 בשנה, נכון? זה המספר שאמרת. נקודה שזה, אנחנו הפסקנו לעשות, מאז שהקמנו את המפעל, אנחנו הפסקנו לעשות אירועי חוץ, אנחנו כבר לא עושים. לכם, כן. אכלתם אותה. אנחנו רק מייצרים קוקטיילים לחתונות, מתנות לאורחים וכל מה שקשור לעולם הקוקטיילים בבקבוק. כן, אגב. אז יש לך עוד טיפים למתחתנים, למתארסים, לפרק ב', ג', ד', ה', כל האנשים חתונה. לקחת ספקים שיודעים לעבוד ביחד, זה מאוד חשוב, במיוחד אם זה אירועי חוץ, אז ספקים שיודעים לעבוד ביחד. אצלנו פה בדרום יש הרבה קייטרינגים וחברות הגברה, שכולם כבר עבדו איזה אירוע 30 ביחד, או 50 או 100. כבר עבדנו כמה עונות, אז אין תקלות. במיוחד, סתם דוגמה, שאני מביא את המכונת קפה, בדרך כלל באירועי שטח, אני בדרך כלל מקפיץ משהו, מקפיץ חשמל, כי מכונת קפה, צורכת הרבה חשמל, ואם אני לא מחובר לשקע נפרד, אז בדרך כלל זה יקפיץ מכונת קפה. ואם יש לי את ההגברה והתאורה שבדרך כלל חיים על חשמל, שהם כבר מכירים את המכונת קפה שלי, אז אנחנו לא צריכים אפילו לדבר, הוא מחבר, הוא יודע לאן לחבר, הוא יודע לא לחבר את זה לדי-ג'יי, ואז אין לנו מוזיקה באמצע האירוע פתאום, בגלל שהמכונה חיממה את החשמל ויש הפסקה. אז מאוד חשוב הדברים האלה, ואותו דבר עם קייטרינג שמכיר את הבר ויודע מה הוא צריך, והרבה פעמים יש קשר בין קייטרינג לבר, כי צריך את הכוסות וקרח ובלגנים, אז הרבה יותר נוח וכיף לעבוד ביחד, והאירוע נראה אחרת אחרי זה. אז לבחור ספקים שעובדים ביחד, ספקים כמו שאמרתי, בוחרים בקליק, יש לכם קליק, זה האנרגיה בסוף. אז כדאי מאוד שתסגרו, גם אם טיפה יותר יקרים מאחרים. כמו שאמרתי, מחיר זה לא הפקטור, זה לא הנקודה, כי בסוף על הזול ביותר משלמים יקר, אז אנחנו לא רוצים להגיע לסיטואציה הזאת. של אמא שלי, כסף לא משקר. בדיוק, כסף לא משקר. לא משקר בכלל. הוא לא יכול לשקר, אירוע של 300 איש, שאיזה בר נותן ב5,000 שקל, סתם אני אומר. הוא לא יכול להיות טוב. איך? 5,000 שקל עולה לי רק צוות, קרח והנסיעה. אז כאילו, ברור לך שכאילו, זה לא הגיוני שבר שעולה 5,000 שקל יהיה יותר טוב, או יהיה טוב בכלל מבר שעולה 15,000 שקל או 20,000 שקל. והעניין של המחיר, כאילו איך אני יודע כמה, נגיד החלטתי להביא אלכוהול לבד, או לשערך כמה אנשים שותים, איך אני יכול בערך להבין כמות של אנשים ששותים? אחד, יש הרבה מחשבונים, יש לנו מחשבון אלכוהול באתר שלנו, אז אתם יכולים להיכנס לאתר ולראות כמה אלכוהול בערך הולכים לשתות. ובכללי יש נוסחה מאוד פשוטה, אני אגיד אותה בקצרה ואפשר אחרי זה לרוץ עליה. עושים 240 כפול מספר האורחים, סתם לדוגמה 240 כפול 100, כפול אחוז השותים, לחלק ל-1,000. זה בעצם נותן לנו כמה ליטר של האלכוהול הולך לצאת באירוע. אם יצא לי 20 ליטר, זה אומר 20 ליטר של אלכוהול קשה, וודקה, ג'ין, רום, טקילה, הולכים לשתות באירוע, אבל זה לא הכמות שאני צריך, כי אנחנו לא רוצים שיגמר משהו ספציפי. כן. אז פה אנחנו צריכים להבין שאנחנו תמיד צריכים להביא כמויות אקסטרה, כדי שלא ייגמר לנו מהפריטים היחידים. ועברת אחוז השותים. אם אין לי, אני לא יודע כמה אנשים ישתו. תעשה מקסימום. תעשה 90, 80. אל תעשה 60 או 50%. 80% תביא אקסטרה. לא, כמו שאמרנו, אתה גם ככה קונה אלכוהול, אתה הולך לקנות אלכוהול בחנות, נכון. תביא פי 4. תביא פי 4 ממה שאתה חושב. שבוע אחרי החתונה, תחזיר. אחד, יש חוק במדינת ישראל, תוך 14 יום אתה יכול להחזיר כל מוצר, נכון? אתה מכיר את זה, יש חוק ה-14 יום במדינת ישראל. דבר שני, יש חברות שגם אם אחרי 30-40 יום, אתה יכול להחזיר בקבוק סגור. גם אצלנו אפשר לעשות את זה. פעם הייתי במסיבת רווקים, היינו 10 אנשים, 15 איש, משהו לא גדולה במיוחד, אבל גם לא קטנה. שונא מסיבות רווקים. תקשיב, היה מישהו שארגן, אני לא יודע אם הוא היה במסיבת רווקים בחייו, אני לא יודע מי הוא, מה הוא, החבר של החתן, והיה שם פלוס מינוס, ואני לא צוחק, באזור 7 ליטר לאדם. וואלה. בקבוקים, ון גוך בכל הטעמים. איזה טעמים? אתה לא מכיר של ון גוך, מה שאתה רוצה, עוף כבוש, היה טעם, משהו הזוי. מלא וודקה, מלא בקבוקים כאלה, כמו לימונרק, אבל בכל הסוגים, וויסקי, למה? הוא לא יחזיר את זה. זה אנשים שלא מבינים פשוט, חבל. הזויה. חבל. והוא נסע, והוא הלך, ובדק מחירים, וככה, בזבז סתם זמן, בסוף צריך להתקשר אליי, והייתי אומר לו בדיוק מה צריך להביא, ולא להביא זה. הרבה פעמים אומרים לי, להביא ון גוך, כן, תביא, עשאי רק.
אל תביא את כל השאר. נכון. כבר נעלם מהעולם. והאספרסו, עיסאי גם אספרסו נחמד, והגזמתי נכון. אננס, בסדר? נכון. אל תביא לי את כל השאר הטעמים, לא רלוונטי בשביל... תפוז מיובש. תפוז, מה זה? של מה? או פתאום מביא לי איזה בחרובקה, או... מי שותה את זה? מי? תתמקד בדברים שבאמת, אוזו, לא יודע, תתמקד בדברים האלה, זה עוד משהו שעדיין אנשים נוגעים, או קמפרי, או להביא הקמפרי או הפרול. לא להתעסק יש בטפל. אנשים שהקטע שלהם זה שהם כאילו מביאים, נגיד וודקה לבר, לא יודע, מותג זול, ואז מביאים איזה 10 בקבוקים של מותג יותר יקר, ושמים אותו בשולחנות ספציפיים. זה אתה חושב שזה נכון? זה קצת מבאס, כי בסוף האורחים, כולם משלמים על החתונה הזאת. אז מה אתה עושה? מיון, זה ישתה בלוגה וזה ישתה סטולי. קצת מרגיש שזה, חתנים שבאים אליי ואומרים לי זה, אני תמיד אומר להם, אתה שם אצלי בקבוק רק למישהו אחד, שתדע שאני אפרק אותו על כולם. ואז הוא אומר לך למה. זה לא, כי אני לא עכשיו אגיד למישהו, לאורח אחר, נגיד זה חבר שלך, להגיד לו לא, זה של האבא. אני לא אגיד לו את זה, זה לא הגיוני להגיד לו את זה, כי אני פוגע בעצמי ואני פוגע גם בך, אני פוגע בך כחתן, מה החבר שלך אחרי זה יבוא ויגיד לך, אחי, מה זה, למה אתה לא משחרר, למה לא משחרר לי את הבלוגה, למה לא משחרר לי את השאיבה? אתה יודע שאני אוהב. כן, מה זה? זה אח שלי. מה, אני פחות מהם? לא, הוא משלם גם. אבל זה כן פחות, זה להפך. אבל אנחנו לא רוצים להגיע לסיטואציה, אתה מביא משהו יקר, תביא לכולם. או, אין בעיה, תביא כמות קטנה, נגמר, לא משנה למי. יש, שמעתי מלמולים, אלכוהול חתני, משהו כזה? כן, יש לנו הרבה... מים או משהו? הרבה זוגות שלא רוצים להשתדל לאחר אירוע, לא רוצים להגזים, אז תמיד אנחנו עושים להם איזה בקבוק דמה לאלכוהול. סתם לדוגמה קמפרי, שמים בו מים או פטל, כדי שרק ייראה כמו קמפרי, וזה בקבוק קלה. לא תמיד עובד, לרוב מישהו תופס וקולט שזה לא אלכוהול, ומשקרים, המטרה בסוף לשקר את הזוג. כן, אבל... אז ברגע שהחברים קולטים, אז נעלם הבקבוק הזה. הייתי בחתונות, היה גם לפה וגם לפה, היה פעמים שהחתן הלך למקומות יפים. כן, אני לא מדבר על כל הכדורים וזה, כל האבקות, כן, ששמים שם. רק אלכוהול. אבקות כמובן, אבקות חלבון וכדורים, כן, אנחנו רגל, פלאפל. לא נוגעים בדברים האלה. חס ושלום. בן אנטונית, לא לסמי. נעשה קמפיינים ערוץ הילדים עוד רגע. טוב, עוד שניה, הוא מעיף אותנו מפה, אז לפני שאנחנו ככה לסיום, מזרוק לנו ממשנתך עוד איזה משהו לסיום. חתונה גדולה או קטנה, מה יותר כיף? חתונה קטנה, חבר'ה. כמה שהחתונה תהיה יותר קטנה, ככה היא תהיה יותר כיף איכותית. כמה שיותר גדולה, אתם מביאים אנשים לא רלוונטיים. 95% מהחתונות הקטנות שלי היו הרבה יותר טובות מהחתונות הגדולות. נכון, בדרך כלל אנחנו מביאים הרבה אנשים כדי שהמחיר לאדם ירד, אבל בואו, זה עדיין יהיה לכם יקר. תעשו חתונות קטנות כמו באירופה, באירופה לא מתחתנים 300-400 איש, הולכים לכנסייה 50-60 איש ונגמר עם סיפור, במקסימום איזה מסעדה טובה ומסיים את הסיפור הזה. שתדע שזוגתי שתחיה, יעל, היא אשכנזייה, ואני מזרחי. זאת אומרת שאמרתי תמיד, חתונה שלנו יהיה 900 איש, אני אביא 1,000, את תביא 30. זה משהו כזה. כאילו, כאילו, אמא שלי צריכה להזמין ברעיון שלה את סבתא שלי וכל האחים שלה. סבתא שלי יש לה 13 אחים, סבא שלי יש לו 7, אבא שלי יש לו 6. וואו. אכלת אותה. כפרה, בלי עין הרע, כן? איך שאמא שלי שומעת איזה מגשדרת, אתה פותח עין. אבל כן. טוב, ניקח את זה כטיפ הגיוני. חתונה קטנה, חברית, משפחתית ויפה. טוב, בסדר, אז תודה רבה. היה לי ממש ממש כיף. נהדר. עשית לי חשק להתחתן. להתחתן, יעל. יאללה. וזהו, תודה רבה שהייתם. נתראה בפרק הבא של אסקטוניק, אסקטלטוניק. נתראה שמענו חברים. למטה בתגובות, אם אתם רוצים, איזה טעמים אתם רוצים שבן יעשה לקוקטיילים, ואם יש לכם טיפ מנצח לחתונה, וזהו, בנים זכרים לכולם. אמן. אמן.